אתה עושה ככה, נכון? כן. כבר יותר טוב, יותר טוב. מעולה. פה עכשיו אנחנו עובדים על המדיאל דלטואיד. רק האבדקשן. אתה מקצר את המומנט שאתה... תעשה 15 אם אתה יכול. לא, אני עושה 15. אתה מרגיש את השריר? לא. לא מרגיש את השריר? לא, נראה לך שאני מרגיש את השריר? תגיד לי, מה אתה מיוצר? זה תרגיל שאנחנו קוראים לו שלום עליכם. לא מהר, לא מהר, לאט לאט, אתה צריך להרגיש את השריר, גדי. אתה עובד מהר, אתה לא מרגיש את השריר, בן אדם. 20, נכון? זהו. 3, 4, תעצור. 5, 6. ברכו את אדוני המבורך. אתה רוצה למצוא שיר יותר נורמלי? ברכו את אדוני המבורך לעולם ועד. שירי, אבא הולך להיות קנטור בבית כנסת. זהו, תעצור. ברכו, טוב, שיר אחר. לא יודע שיר. זה משקל על הגב. אתה מרגיש? מה שאני מרגיש? מה אתה יוצר? לחץ על האינטרוורטברלי? על הפסט, מה איפה זה יוצר? טוב. מעולה. ככה אתה מוציא את הטרפזים החוצה. הוויזי בובלך. ויזי בובלך. זביק, נשק אותה, זביק. You can do it. 20 עשיתי, כמה יפה, זהו. 45 פאונד, יאללה, דמבלס. החוכמה היא לא לעבוד כל כך מהר, גדילה. החוכמה היא לעבוד לאט על השריר. רגע, יש ששרים קטנים? לאט, כן, לאט. בסדר, הבנו את הרעיון? לאט. אני לא יודע, אני עובד עכשיו. זה יותר קשה, נכון? לאט. אתה תראה, זה יותר קשה. למה זה יותר קשה? זה יותר קשה, שאני צריך חזק, פה. זה קשה, זה לאט. אתה עושה סרט. מה עשית? 8. יצאת את זה? 10. 20. 40. 50. 60, יפה. כמה זה אפשר? כמה זה אפשר? 10? למה? רוצים שזה מ-15? לא, סטופ. עכשיו זה יותר טוב. עכשיו הגב נפתח בהרבה יותר טוב. אתה רואה? מה נפתח יותר טוב? הקו. לא יודע, אתה יודע, אז כבר בשביל שאני אעשה את זה. פעם הבאה. בא לי להקיד כל הפיצה הזאת. למה? לא יודע, לא יושב לי טוב רטן. כן, אני מרגיש שהשקמה.
זהו גלי. עשיתי חומסת בכל צד, זהו. אתה הרי מוגבל בתנועה ככה. זה נכון. אתה עושה חצי גלי. מה זה חצי? מהתנועה שצריך לעשות. ככה אתה רוצה? כן, יותר טוב. יותר יותר טוב. אני רואה עכשיו את גלוריה בפוזה מגרה. מה זה שתיים? מה זה שתיים? זה אבל תרגיל השדים באמצע, אליי. כמה עשיתי? 20? כמה עשיתי? זה עצור.